עכשיו, לחוויה באמת עצומה שעבר הלילה, מישהו שאפשר לקרוא לו אחד משלנו, ליאור צורף, חצי מהצמד יוסי וליאור, שאנחנו באמת מאוד גאים שהם חלק מהתוכנית שלנו. הוא הגשים חלום ילדות ועמד ונשא הרצאה בטד. טד זו בעצם זירת הרעיונות הכי יוקרתית ונחשבת. על הבמה הזו עמדו ודיברו סטיבן הוקינג ואל גור וביל גייטס וכל הגדולים, וגם לליאור שלנו היה חלום. I have a dream. כל אחד מהמרצים פה סיים בחלום שלו. כן. אני רוצה שאנחנו נציג בטד. לא בשנה הבאה, אולי לא בעוד שנתיים, אבל אנחנו נהיה שם על הבמה. וכשאנחנו נעשה את זה, יוסי, אתה יודע מה אנחנו נעשה? מה אנחנו נעשה? אנחנו נציג את הוידאו הזה של יצורים יפים כשחלמנו להציג... אין שום סיכוי שמישהו ייתן לנו לעלות על במה בטד, אין שום סיכוי. למה? זה עדיף שתמלא לוטו? תמלא לוטו? יש לך סיכוי יותר גדול לזכות בלוטו. ותשמעו, מה אתם יודעים? הוא הגיע לשם. אנחנו דיברנו איתו רגע לפני ההופעה שלו שם ורגע אחרי. ההתרגשות היא אותה התרגשות. ליאור, שלום. אהלן. תשמע, אני לא חושב שראיינו אי פעם בצינור לילה פרצוף כל כך נרגש כמו זה שלך עכשיו. אתה צודק, אני מתרגש ברמות שחבל לך על הזמן. אני נכנס למרכז כנסים, אני רואה קיר ענק עם התמונה של המרצים ומופיעה תמונה ענקית שלי. תקשיב, היום בבוקר אני מקבל שיחת טלפון על הקו, שלום ליאור, ראש הממשלה רוצה לדבר איתך. מה אתה אומר? אני אומר, סליחה? זה בנימין נתניהו על הקו, מסתבר שהוא חובב טד ורוצה לאחל לי בהצלחה. אלה סוג השיחות שאני מקבל ביומיים האחרונים, די מדהים. על מה נסוב ההשיחה שלך עם ראש הממשלה, אם מותר לשאול? הוא התעניין בנושא חוכמת ההמונים, הוא רצה להבין מתי זה כן עובד, מתי זה לא עובד, איפה זה יכול אולי לעזור בקבלת החלטות ברמה המדינית, אז ניהלנו שיחה על זה. אתמול בערב אני עומד בתור לשתייה, ככה, אתה יודע, כמו ישראלי, אני מנסה כבר לקבל איזה בארוחת ערב כוס יין, פתאום לידי אל גור, סגן נשיא ארצות הברית לשעבר, אנחנו מתחילים לדבר, והוא נותן לי עצות לקראת ההרצאה, זה לא נתפס מה שקורה פה, אני בחלום, תצבות אותי בבקשה שאני אתעורר. כן, אין מה לצבות ואין מה להעיר מהחלום, כי אז זה קרה, ההרצאה המבוססת על הרעיון של חוכמת המונים. ליאור בעצם העמיד את עצמו לרשות החברים שלו בפייסבוק, בין השאר, כדי להדגים את הרעיון הזה, הוא הביא להרצאה שואו. הוא ביקש מכל אחד בקהל לנחש את המשקל שלו, כדי להוכיח שהרבה תשובות מההמון יולידו את התשובה הנכונה. בואו נראה קטע מהעניין עצמו, מההרצאה. A few weeks ago, I asked my wife, what should we do during that weekend? She told me, why are you asking me? Go ask your crowd. And then I learned an important lesson. There is personal wisdom, then crowd wisdom, and at the highest level, wife wisdom. And goes here. כן, ולא היינו צריכים לתת טד בשביל לדעת את זה, אבל כך נראה חלום, זו הייתה הרצאה. בואו תראו איך היא נגמרה, ובעצם לא ממש נגמרה. ולחשוב שהכל התחיל מהסרטון ההוא שהראינו כאן אז, ותארו לכם שאם ליאור כל כך התרגש לפני, מאוד מעניין אותנו לשמוע רגע אחרי הדבר המדהים הזה, וזה ממש לפני שעות ספורות. ליאור, שוב שלום. אהלן גיא. נו, אז איך הייתה הרגשה לעמוד על אותה במה שעמדו בה אל גור, ביל גייטס, ולקבל כאלה תשואות? הרגשה נפלאה, מלאת אנרגיה, ואתה יודע מה? אני הייתי בטוח שאני אעלה על הבמה ואני לא אצליח לנשום. נהניתי מכל רגע. אני חושב שזאת הסיבה גם שהקהל נהנה. תגיד, זה היה סוג של חלום כפי שאמרנו. מה היה הרגע שתזכור, שתיקח איתך מההרצאה הזאת אפילו שנים קדימה? קודם כל אני נהניתי מהמסע לא פחות מאשר ההרצאה בחודשים האחרונים, היו עבורי מרגשים מאוד, אבל תוך כדי ההרצאה היה רגע שבו פניתי לקהל ואמרתי להם, תשמעו, עבורי להיות פה היום זה הגשמה של חלום, וזה היה בערך באמצע ההרצאה. בשלב הזה הם כולם נעמדו על הרגליים, התחילו למחוא כפיים ולא נתנו לי להמשיך, ואני עוד רציתי להמשיך אבל לא אפשרו לי, מחאו כפיים, וזה היה כל כך מרגש. זה היה פשוט הרגשה נפלאה. אני חושב שאני אזכור את התמונה הזאת שאני עומד והם עומדים מולי כל החיים. תגיד, הכל עבר בשלום עם השור?
לא ישנתי בחודשים האחרונים בגלל השור, לא כל כך... הנה, אוקיי, הנה, thank you. יש פה אנשים ש... Shmaka. Did you like my talk? Loved. This is Israeli TV. It's better than my bar mitzvah. Loved the talk. Thank you very much. He's a hero. כן, ממש עוצרים אותך שם, אני מבין, זה... מה זה עוצרים אותי? תקשיב, בא אליי המנכ"לית של דארפה במשרד ההגנה האמריקאי, זה הג'יימס בונד שבונים את כל הטכנולוגיות, היא המנכ"לית של דארפה, חיבקה אותי, נשקה אותי, אמרה לי שזו הייתה הרצאה מדהימה, ואני כאילו, מה קורה? כאילו, אנשים פה די מטורף, בקהל ג'ף בזוס, אל גור, קמרון דיאז, שאלוהים יעזור לי. זה חשוב. זה לא נתפס, זה לא פשוט לא נתפס. 5 דקות כשאני דיברתי איתך, בא אליי פה מישהו שהוא מנהל הוצאת ספרים, רוצים להוציא לי לאור ספר, והוא אומר, יאללה, בוא נדבר. אני... לא יודע, נשמע לי לא הגיוני מה שאני אומר עכשיו. הגיוני, אולי זה, אני אתעורר מזה. תגיד, מה יהיה החלום שלך עכשיו אבל, אחרי שהגשמת את החלום? בוא נקווה שאני אצליח לתת השראה לאנשים נוספים לחלום. לי זה לקח הרבה מאוד שנים עד שהרשיתי לעצמי להגיד, וואלה, יש לי חלום. הגעתי לגיל 40, רק אז זה קרה. אבל כשזה קרה, זה שינה לי את החיים. אז אם מישהו צופה בנו ושואל את עצמו אם יש לו חלום או אין לו חלום, אני אומר, תחלמו ותספרו את זה לחברים שלכם, ואז תראו מה קורה. ליאור צורף, תודה רבה לך, הגשמת את החלום דרכנו, ושיהיה המון בהצלחה כמובן. תודה רבה, ועם כל התקשורת עכשיו שרודפת אחריי, הלב שלי בצינור לילה. עכשיו שהוא יבוא לכאן, אנחנו נרגיש יותר חשובים. ליאור צורף.